אוקיי? רקורד. עכשיו, בפעם השלישית, אני מבקש מהאדם הזה לצלם אותי, הוא כל פעם לוחץ על משהו אחר. אז בבקשה. Don't touch anything. Don't touch anything. אוקיי, אוקיי. בוקר טוב, בפעם השלישית. מה, אוקיי, אוקיי. בפעם השלישית, אני חוזר על דבריי. אני נמצא בפינת האישון של מלון Century Park. זה לא בסדר לעשן, אבל זה כרגע המצב. אני עושה מה בראש שלי. אני נהנה מכל רגע. אנחנו ביום השלישי שלנו בפנקוק. מחר אנחנו זזים הלאה. אבל הכל נמצא בתוכנית שהבאתי אותה בתחילת הטיול אצלכם פה בפייסבוק. כל הטיול מצולם. כל אחד מחברי הטיול יודע שאם הוא פספס משהו, הוא יוכל לעשות שיתוף מהסרטונים שלי. ואם הוא רוצה, שימשיך לצלם, שיעשה מה בראש שלו. אני עושה ביקורת על גוליבר. גוליבר זה החברה שהיא הסוכנת של נטור. גם עליהם עשיתי ביקורת. אני עושה ביקורת על הקבוצה. יש לנו בינתיים, המדריכה נפלאה. יש לנו בינתיים ציון 10/10. אבל יש לי שבועיים. עד תום השבועיים הכל יכול להתהפך, הוא יכול לעלות לציון גבוה יותר מ-10. אנחנו היום הולכים לשוק הצף, בין היתר. לא אספר לכם מה עוד, שיהיה לכם הרבה הפתעות. אתם איתי בתוך הטיול, תהנו. כל מי שנמצא אצלי בקבוצת הוואטסאפ ויש לו פייסבוק, פשוט תבקשו ממני להסיר אתכם מהקבוצה. חבל לשלוח לכם קבצים גדולים ותהרסו לכם את ה... תבזבזו לכם את חבילת הגלישה. או שתהיו תמיד בגלישה דרך וי-פיי. אז שיהיה לכם יום טוב, ולי גם כן, ולכל עם ישראל, שיהיה רק טוב. ביי ביי. Hi. Thank you very much, sir. Thank you very much.